ברוכים הבאים לפסטיבל איבוגה למוזיקה אלקטרונית באילת. למרות הגשם, למרות השיטפונות, מאות חובבי טרנס הגיעו לכאן לאילת למסיבה רשמית של מוזיקה אלקטרונית בחסות העירייה. וואו! איך המסיבה? מעולה. כן? נהנים? וואללה, עבר הזמן, משהו זה לא. אווירה מדהימה. שהיום זה כיף, אז אני מאמין שלכולם כיף. איך המסיבה? המסיבה פיצוץ, אני חייב להגיד. החבר'ה שהתאחדו פה עשו אירוע מדהים. קונספט מאוד מיוחד, באמצע החורף זה משהו שלא רואים הרבה בארץ. קהל מאוד מעורבב, זה מאוד לא אופייני לאילת, מה שקורה פה. מה ההבדל לדעתך בין הקהל הישראלי לקהל באירופה? זה משהו שונה מאוד מאירופה. אירופה זה יותר אופנתי לפעמים. ישראל מאוד יוצאת דופן, מאוד. הסצנה הכי דומה לישראל זה היום, זה ברזיל. שזה בחמימות שלה, באנרגטיות שלה, אבל ישראל היא תמיד מספר אחת, תמיד. זה ב-DNA. אתמול היה קשה לרקוד בגשם? לא, ממש לא, הגשם רק הוסיף. מזג האוויר מצוין, הלוקיישן פה מדהים, מוזיקה נהדרת, קשה זה לא. אין מזג האוויר לא טוב, כל מזג האוויר הוא טוב, רק צריך לקבל את זה נכון. לא קר לך עם החלוק? לא, האמת שהוא פשטן כזה, מחמם וגם נראה טוב. אנשי קימונו. בגשם רקדתן? בטח. ברור, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לרקוד. איך רוקדים? מה שיטת הריקוד? רוצה לראות? בוא תלמד, קפוץ. פדרופ! ועד! אני לומד לרקוד. התרגלת כבר לנושא של המעריצים, מעריצות? האמת שזה תמיד כיף, זה כיף. זה כיף כאילו שאנשים שוב מתחברים דרך מוזיקה ובאים וכאילו מולכים אחרי אמנות, זה כמו רוק, יש כל כך הרבה סגנונות בטרנס ובכלל במוזיקה אלקטרונית, ואנשים כאילו מתחברים לאמן מסוים והולכים איתו ועם הסאונד שלו וזה מרגש וזה כזה בינלאומי, זה חסר גבולות, מין, גזע, לאום, זה פשוט מדהים, זה כיף, גדול. אומנים ברמה של סופר קלאסיקו, ריאל מדריד וברצלונה ממש, איתן רייטר מנגן כרגע, מרגיש חגיגי. הייתם פעם נרדפים, פליטים? אנחנו עדיין נרדפים, אני חייב להגיד. יש את הסצנה האנדרגראונד, המחתרת היא טיפה נרדפת, מאוד מקשים על המרגנים, מאוד מקשים גם על הקהל. אולי הם לא מאושרים על ידי המשטרה, אבל אין שם נזק. אנשים מנקים אחריהם, רמקולים מאוד קטנים, לא מרישים יותר מדי, תחושה כזאת שלא נותנים לאנשים ליהנות. כמובן שבארץ הסטיגמה על הטרנס של הסמים זה קטע נוראי, כי אתה יודע, סמים יש בכל העולם, כאילו, אני מכיר אנשים שנמצאים בסצנה הזאת שלא משתמשים, לא שותים אלכוהול. אני לא אומר שאין, פשוט בסצנות אחרות יש הרבה יותר, אבל לנו עושים את הצרות. אתה האמנת שתלך למסיבת טרנס ומאחורה יש שוטרים ומדברים וצוחקים? בכלל לא משנה, זה לא העניין. אנחנו פה בשביל המוזיקה ואני דווקא שמח שיש פה שוטרים שהם נחמדים ועושים את העבודה שלהם, כי בשביל זה הם פה, לשרת ולהגן. אני מאוד מאוד מעריך ומודה על הרגע הזה של מסיבה בתמיכה עירונית, שהמשטרה שומרת עליה, שהכל נעשה על ידי חוק, ותנו לי הכל בשקט. ישראל היא יצרנית של אומנים הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, אין פסטיבל שרוב הליינאפ הוא פשוט די-ג'יים ישראלים. למה ישראלים כל כך אוהבים טרנס? שאלת המאה. זו מוזיקה מאוד ממכרת. בארץ זה מאוד פופולרי פשוט. גם לא רק זה, אני חושב שהלחץ במדינה הזאת הוא חלק מאוד מאוד גדול בדבר הזה. ההורים לפעמים יש לנו כאלה תבניות וכל מיני דברים שמחנכים אותנו וזה הולך בדורי דורות וזה סוגר אנשים וזה כאילו גורם לאיתנו, כאילו לאנשים מסוימים להגיע לאמצע החיים שלהם ולהגיד כאילו מה אנחנו עושים פה in the middle of the desert. אז בגדול, אם יש לך תשוקה, פשוט לך אחריה. זהו, אוהבים אתכם.